עכשיו, טכניקה. איזושהי טכניקה שאני גם, אני בעיקר אומר אותה עכשיו בשלב של ההרצאה, אבל הדוגמה הממשית תהיה בתרגול. זאת אומרת, ככה חילקנו את זה מקודם, זאת אומרת, אנחנו עושים רק את ההנחיה איך לפתור את זה בהרצאה, ובתרגול אנחנו נעשה דוגמה קונקרטית מלאה. אז אני, בהינתן השאלה היא, נתונים לנו U ו-W, תתי מרחבים של V, וכן בסיסים שלהם. B-U ו-B-W, ואנו מבקשים, אנו מחפשים בסיס ל-U פלוס W ול-U חיתוך W. אם תשימו לב, משפט הממדים רק אומר לי את הקשר בין מה למה? בין הממדים שלהם. הוא לא אומר לי איך למצוא את הבסיסים עצמם. נכון? הוא רק קושר לי, אומר לי כמה איברים יש לי בכל בסיס, הוא לא אומר לי איך למצוא אותו. בסדר? מה אני עושה? אז, בסיס ל-U פלוס W. אז הטכניקה, החלק הזה הוא החלק הכי קל. החלק הכי קל בכל התהליך הזה. מה שאני עושה, אנחנו נתבונן בקבוצה ב-U איחוד ב-W, שזה בעצם מה? איחוד הבסיסים של U ו-W. מה? למה אני בודק את האיחוד? כי מה זה איבר ב-U ועוד איבר ב-W? מה זה איבר ב-U פלוס W? מה זה? זה איזשהו צירוף לינארי של איברי U, ועוד צירוף לינארי של איברי W. אז איך אני מקבל את הצירוף הלינארי של שניהם? על ידי איחוד הבסיסים, נכון? רגע, כרגע אני מדבר על האיחוד. על הסכום, רגע, לאט. אני אומר, איחוד הבסיסים של U ו-W, קבוצה זו, לא בסיס. מה? קבוצה פורסת, בדיוק. קבוצה זו היא קבוצה פורסת ל-U פלוס W. קבוצה פורסת. בסיס נקבל ממנה על ידי... כי יכול להיות שיש תלויות ביניהם. אבל אם אתה אומר שבהכרח U ו-W שווה ל-V, אז איך יכול להיות שזה לא הבסיס, שכאילו זה כבר לא הבסיס? כי יכול להיות שיש איברים משותפים ל-U ו-W. אז אני אומר, זו קבוצה פורסת. אתה בודק את התלות כאילו? ואז הורדת איברים תלויים לינארית תיתן בסיס ל-U פלוס W. ופה הערה קריטית, כי פה המון המון נופלים בנקודה הזאת. הערה קריטית. האיברים שאנחנו זורקים בתלות הם לא בהכרח בחיתוך. האיברים שנזרקו בגלל תלות לינארית הם לא בהכרח בחיתוך. זאת אומרת, יכול להיות מה? שאיברים יזרקו, יש איזשהו קשר, אבל האיברים שזרקת, לא בהכרח אוטומטית תגיד, זרקתי לכן זה חייב להיות בחיתוך.
זה לא, אין שום קשר בין איברים, בין איברים שנזרקו לבין איברים בחיתוך. איברים בחיתוך זה טכניקה אחרת לגמרי. מה? זה בנוסף? מה? אתה אומר שהאיברים שנזרקו הם לא בהכרח בחיתוך, אז אתה זורק גם את אלה שבחיתוך וגם את הגלויים? לא, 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 לא. אני זורק, זה שני דברים שונים. זה שני דברים שונים. אבל כל זה דבר אתה מגיע לאותה תוצאה, נכון? זה לא תוצאה שונה, זה בסך הכל אומר לי איך למצוא בסיס ל-U פלוס W. זה זריקת וקטורים. זה לא אומר לי כלום לגבי חיתוך. זאת אומרת, זה שזרקתי עכשיו נגיד שני וקטורים כדי להגיע לבסיס, זה לא אומר לי שום דבר שאלה בחיתוך. יכול להיות שהחיתוך יהיה משהו אחר לגמרי. בסדר? אני אנסה אולי להסביר עוד רגע, לתת איזה דוגמה קטנה רק כדי להמחיש את זה. כן. שנייה, אז אני אנסה את הדוגמה אחרת, כי אני לא רוצה לבזבז את הזמן כדי להספיק עוד משהו. אני אומר, עכשיו, בסיס לחיתוך, אם אנחנו רוצים למצוא, אם אנחנו רוצים למצוא בסיס לחיתוך, אז קודם כל, בהרבה מאוד פעמים יש קיצורי דרך. זאת אומרת, יש דרכים למצוא את זה בצורה, פתאום מגלים, נופל איזה הברקה ואתה מוצא בקלות את החיתוך. אבל אם אין קיצורי דרך, זאת אומרת, הדרך הכי, איך אומרים, ראש בקיר שעובדת תמיד, כדי למצוא בסיס לחיתוך, רושמים איבר בחיתוך, הוא גם איבר ב-U וגם איבר ב-W. לכן נוכל לרשום אותו כצירוף לינארי של איברי הבסיס, הן של U והן של W. נכון? כי איבר בחיתוך איבר גם ב-U וגם ב-W, נכון? אני אגיד ש-BU זה U1 עד UK, ו-BW זה W1 עד WM. אלה שני הבסיסים שלי. עכשיו, איבר בחיתוך יירשם כך. יירשם אלפא 1, U1, עד אלפא K, UK, וזה צריך להיות שווה למה? לאותו צירוף לינארי רק עם אברי W, זאת אומרת זה יהיה שווה ל-B1, W1, עד BM, WM. נכון? מסיימים איתי? כי זה איבר ב-U. וזה איבר ב-W. יש? אני רוצה עכשיו לחשב בסיס לחיתוך. אז אני רוצה לחשב מי נמצא בחיתוך. מה אתה עושה עם בסיס לחיתוך? אני, השאלה היא כזו, מאוד פשוטה. יהיה לך תת מרחב U, יש לך תת מרחב W. ומבקשים ממך, תמצאי בסיס לא רק ל-U ול-W, אלא בסיס לסכום U פלוס W, ובסיס לחיתוך U חיתוך W. הבסיס לסכום... מה? שמה?
ודאי שיש קשר, כי למה יש קשר? למה יש קשר? כי יש משפט ממדים, שמלך מה מימה, מה היחס בין המימד של הסכום למימד של החיתוך. אבל המרחב, הדבר הזה לא מסביר לה, לא עוזר לך למצוא את הבסיס, נכון? את הבסיס עצמו, של U חיתוך, U פלוס W ו-U חיתוך W, אז U פלוס W הראיתי פה. לאו דווקא, יכול להיות שיהיו, לא, יכול להיות שיהיו פלוס W זה לא כל V, אף אחד לא הבטיח. במקרה ההוא כן, נכון. נכון. פחות. כן. אוקיי. מה? רגע. כי אתה רוצה לאפיין, אפיון של תת מרחב מתבצע על ידי הבסיס שלו. אז לכן אם אתה רוצה לומר מי הם העברים בחיתוך, אתה בעצם אומר לי, תאמר לי את הבסיס, אני אדע מה החיתוך. זה בעצם, הבסיס הוא בעצם סוג של אפיון מה המרחב שלי. במקום להגיד לך איזושהי נוסחה, אני אומר לך מי הם העברים שעל ידי צירופים לינאריים שלהם אתה מגיע לכל המרחב. לדוגמה, סתם בשביל כזריקה קדימה, לא מעבר לקורס שלי. נגיד אתה תרצה לפתור איזושהי משוואה דיפרנציאלית, אז הפתרונות שלה זה איזשהו תת מרחב של מרחב הפונקציות. והתת מרחב הזה, אתה מאפיין אותו על ידי פונקציות בסיסיות. על ידי בסיס, כן. מה? למה מה? למה? כי איבר בחיתוך יש לו גם צורה ב-U וגם צורה ב-W. לא, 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 שווה. זה שווה לזה. איבר בחיתוך צריך להיות להצגה גם ב-U וגם ב-W. חיתוך זה האיברים המשותפים ל-U ול-W. זה הכל, זה הגדרת... לא, זה לא אומר לי שאלפא 1 שווה לבטא 1. הסכום שווה לסכום. כן. למה? כי זה. החלק השמאלי זה איבר ב-U, החלק הימני זה איבר ב-W. לגבי שלא ננסה ללמוד מ-U פלוס W ל-U חיתוך W. אוקיי. עכשיו, ההשוואה הזאת, שקט. ההשוואה הזאת... מה שמבקשים ממך. אין, איחוד אתה לא תראה לי, זה רק או סכום או חיתוך. איחוד זה בדרך כלל לא אותו מרחב. אוקיי, עכשיו. השוויון הזה נותן לנו תנאים על המקדמים אלפא I או בטא I או בטא J, וכך נוכל לאתר, למצוא את האיברים בחיתוך. אני יודע שהמשפט האחרון הוא מעורפל. השוויון הזה, ההשוואה הזאת, ברגע שאני משווה איבר ב-U מול איבר ב-W, זה נותן לי תנאים על האלפא I. נותן לי איזשהו קשר בין האלפא I. ואז לא, הקשר הזה בין האלפא I זה האיבר בחיתוך.